עמוד 39 בחוברות האלה, למי ש... אין לך חוברת? אה, יש? לא, כי אני רואה פה... כן. כן, ראינו את הרמב״ם, ראינו את הסדר, ו... תודה רבה. הגענו עד, אני חושב, הלכה ד', כן? סיימנו הלכה ג', נעבור להלכה ד'. ראינו, שוב, אני חוזר על הסדר של הרמב״ם. הסדר של הרמב״ם. הרמב״ם מאוד מאוד מסודר. המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, הממשלה הראשונה, א', נחזיר מלכות דוד ליושנה, אפילו נרשום, חברים, ברשותכם, נרשום את הדברים על הסדר, המלך המשיח. חשבנו, אבל נרשם עוד פעם, המלך המשיח עתיד לעמוד. א', להחזיר מלכות בית דוד ליושנה, הממשלה הראשונה, ב' הוא בונה מקדש, ג' הוא מקבץ נדחי ישראל. מה שהספקנו, ואני חוזר ומדגיש, הרמב"ם אומר, מי שכופר במשיח, לא בשאר הנביאים בלבד הוא כופר, אלא במשה רבינו. שהתורה העידה עליו. מה העידה התורה על מלך המשיח? התורה, משה רבינו בתורה, העיד עליו. העיד עליו, ומה העיד עליו? אם אתם זוכרים, איפה הפסוקים שהרמב"ם, מה? קיבוץ גלויות, קיבוץ גלויות, קיבוץ גלויות. אמרנו זה שווה משיח, לפי הרמב״ם קיבוץ גלויות שווה משיח. ואיך זה שווה משיח? כי זה תחילת התהליך. אלא מה, כמו שאמר, אני חוזר על הנקודה כי זה נקודה חשובה. הנביאים רואים רק את סוף התהליך. אין הנביא קולטת את ראשית התהליך. כי נביא פחות רואה תהליכים. אז מה הוא כן רואה? הוא רואה את בית המקדש, הוא רואה את המלכות, הוא רואה את הכל. אבל משה רבינו רואה את תחילת התהליך. ומה תחילת התהליך? קיבוץ גלויות. אנחנו בחוץ לארץ, וקיבוץ גלויות זה תחילת התהליך. אז אומר הרמב״ם, זה משיח לפי משה רבינו. לא בשאר הנביאים, מלבד הוא כופר, אלא בתורה הוא משה רבינו. זו נקודה שנייה. נקודה שלישית זה הוא לא כופר בתורה, הוא כופר בנבואת משה. לא רק כופר בנביאים, אלא כופר בנבואת משה. כופר בנקודה הזאת, לא כופר בכל התורה. כופר בנקודה, זאת אומרת שהמשיח, מה שאומר הרמב״ם, המשיח הוא לא המצאה של הנביאים, הוא כבר נמצא במשה רבינו ובתורה, כתוב משיח. מה כתוב? משיח? קיבוץ גלויות. אמר רמב"ם, קיבוץ גלויות זה משיח. ועל זה התמשה. כן. הדבר הנוסף, נקודה שלישית, אל יעלה על דעתך שהמלך המשיח זה סוד אותות ומופתים. בזמן המשיח, עולם כמנהגו נוהג, נראה את זה ואחר כך בפרק 12 ברמב"ם. ונעבור להלכה ד'. ואם יעמוד מלך, כאן ההלכה הזאת היא הלכה קריטית מאוד חשובה. אם יעמוד מלך מבית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, כפי תורה שבכתב ושבעל פה, ויקוף כל ישראל ללך בה ולחזק בידקה, וילחם מלחמות השם, הרי זה בחזקת שהוא משיח. איזה שלב במשיח, על איזה שלב מדבר פה הרמב״ם? אם יעמוד מלך מבית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו, כפי תורה, ויקוף כל ישראל ללך בה ולחזק בידקה, וילחם מלחמות השם, הרי זה בחזקת שהוא משיח. מה? השלב הראשון. הרי זה בחזקת שהוא משיח, אז בואו נכתוב כאן את הדברים, יעמוד מלך מבית דוד, הוגה בתורה, ומה, למעשה, מה מוסיף פה הרמב״ם?
מה זה להחזיר מלכות דוד ליושנה? יעמוד מלך, מלך מבית דוד, מבית דוד, הוגה בתורה, הוגה בתורה, יקוף, יקוף כל ישראל לילך בה. זאת אומרת, מה יהיה המצב של עם ישראל בזמן המשיח? מה? לא דתיים. אם יצא לקוף וקורא ישראל, ילך בה ולחזק בדקה. כלומר, ישראל, בואו נרשום את זה בצבע אדום. בכוח. מי שלא זה, איך? מדינת הלכה. איך אמר זה? מה? מי שלא זה, יתלו אותו? כן? ככה, ככה אמר ליברמן. מה זה, מדינת הלכה? כל מי שיעשה איזה עבירה, יחלל שבת, יתלו אותו, מדינת הלכה? זה, מה? טוב, כן, יתלו אותו, יקוף כל ישראל. אם כן, ישראל עדיין אינם שומרי מצוות. כי הוא צריך לקוף בה, יקוף כל ישראל, ילך ויחזר בידה. ואחר כך, כמו שאמרנו, יילחם מלחמות השם, וילחם מלחמות השם, וילחם מלחמות השם. אז מה אומר הרמב״ם? אז זה, הרי זה, כל הדבר הזה, למה מביא אותנו? בחזקת משיח. בחזקת משיח. וכפי שאמרתי, ציינתי את זה, חושב שציינתי, קראתי, אני אקרא בנוסח פה בחוברת, יש לנו גם את הנוסח הישן, אני חושב, הרי זה בחזקת שהוא משיח. עכשיו, אני אקרא פה בנוסח, זה הרמב״ם הרגיל, הישן, לא פרנקל, הזכרתי את זה, אני חושב פה, לא קראתי, אבל נקרא עוד פעם. וילחם מלחמות השלם, הרי זה בחזקת שהוא משיח. אם עשה והצליח, מה כתוב אצלנו, אצלכם? אם עשה והצליח, ובנה מקדש במקומו, אם עשה והצליח ובנה מקדש במקומו, מה מדולג? וניצח כל האומות של סביביו, וניצח כל האומות של סביביו. אם עשה, אז לא רק זה, ניצח כל האומות של סביביו, ובנה מקדש במקומו, וקיבץ את חי ישראל, זה בחזקת משיח. ואם עשה, אם גם, קודם כל, ניצח כל האומות שסביביו, ובנה מקדש, וקיבץ את חי ישראל, נו אז מה הוא? זה, הרי זה משיח ודאי. משיח ודאי. זאת אומרת, בעצם הרמב״ם מוסיף לנו פה עוד נקודה. כאן הרמב״ם מסכם את מה? את השלב הראשון, אחר כך, מאיפה מתחיל השלב השני? הוא בנה מקדש, השלב השני, וקיבל את דברי ישראל. אז כל מה שקדם לו, למה זה שייך? כל מה שקדם ברמב״ם, למה זה שייך? להחזיר מלכות דוד ליושנה. אז מה כולל להחזיר מלכות דוד ליושנה? אם אנחנו מסכמים פה, מה כולל להחזיר מלכות דוד ליושנה? אחד, זה כמובן מלך, זה פשוט מלך. שומר מצוות. מחייב את ישראל. מנצח את האומות. כל זה שייך למחזיר מלכות דוד ליושנה. אז כמו שאמרתי, מי שלא גורס את גרסת פרנקל, שדרך אגב, רק להבין, פרנקל הוא אדם חרדי, הוא לא ציוני, אבל אין לו ברירה. מה הוא יכול לעשות? זה הרמב״ם. הוא מביא את הרמב״ם בנוסח השלם שלו. אז מה הוא יכול לעשות? שברמב״ם השלם כתוב וניצח כל האומות שסביביו. כי בישלמה אם לא כתוב וניצח כל האומות שסביביו, אז כמו שאנחנו יודעים מפרשים,
גדולים המפרשים, שנלחם מלחמות השם, מה זה? מניח תפילין לכולם, הדלקת נרות שבת, אני לא רומז לשום דבר, כל רמז הוא מקרי בהחלט, כן? אבל זה, אני צריך כל העומות של סביבה, ויש לנו טנק המבצעים, ובטנק המבצעים מחזירים בתשובה, זה ניצח. אבל זה נופל ברמב״ם שלנו, מה לעשות? כתוב בניצח כל האומות של סביבה, זה לא רק טנק המבצעים, אלא זה באמת מחזיר מלכות במילה פשוטה. מה כתוב, מה זה התיאור הזה? מחייב, מלך שומר מצוות, מחייב וכן, מנצח את האומות. מה זה? מה? שם אחד, מילה אחת, איך קוראים לה היום? מדינת ישראל. רגע, מה חסר? תגיד עכשיו מה חסר? מה? לא, מקדש זה לא, זה בשלב הבא. מה? שומר מצוות, יקוף כל ישראל, אבל נלחם מלחמות השם וניצח כל האומות של סביביו? חסר שם מישהו בראש. מה? שיהיה מישהו בראש. בינתיים אין, בסדר, נו, לאט לאט, נראה, מה הקדוש ברוך הוא מזמן לנו. אבל כאן לימוד גדול, גם עוד נקודה ברמב״ם. הרמב״ם אומר, אם יעמוד מלך ויעשה כל את א', אז הוא רק אחרי כל א', מה הוא? ברזקת משיח. אם יעשה גם ב' וג', הוא משיח ודאי. מה יקרה? אם יעמוד מלך, שהוא יעשה רק את א' וימות. לא עלינו. הגיע ל-120, מת. לא בנה מקדש ולא קיבץ נתחי ישראל. מה יהיה? מה לא? בידוע שלא זה שתיך על התורה. בידוע שלא הוא המלך המשיח. אבל מה יעשה מי שיבוא אחריו? יהיה עוד משיח או לא יהיה משיח? מה יעשה זה שיבוא אחריו? ימשיך. מה? זאת אומרת, הוא כבר, נגיד, יבוא מישהו אחריו ויבנה את המקדש, וימות. ויבוא מישהו אחריו ויקבץ נתחי ישראל. נו, אז מה? אז הוא רק קיבץ נתחי ישראל. הוא לא החזיר מלכות דוד ליושנה, הוא לא בנה את המקדש, הוא רק קיבץ נתחי ישראל. מה יגיד הרמב״ם? מה? זאת אומרת, בדיוק, שכל הפונקציות האלה יכולות להיעשות גם בשלבים. זה לא חייב להיות שאחד יעשה את כולם. כי אם אחד יעשה את כולם, אז היה מלך, החזיר מלכות ישראל, ניצח כל האומות שסביביו ומת. יבוא המלך הבא, יחזיר את ישראל לגלות, יחזיר אותם לזה, עוד פעם מלחם את המלחמות כדי להיות משיח. הוא אומר, אני רוצה להיות משיח, אבל כדי להיות משיח אני צריך את כל שלוש פונקציות. אז מישהו כבר הקדים אותי, עשה את כל המלחמות, יצריך את האומות, אז אין לי, אני לא אוכל להיות משיח. זאת אומרת שהמשיח יכול לבוא גם בשלבים. ואם בא מישהו, עכשיו נראה סיטואציה עוד נוספת. אם בא מישהו, עכשיו סליחה, אני עוזב לרגע, נעצור במתח, עיקר המתח. עכשיו אני עוצר במתח. יש טענות שכל מה שיש במדינה היום, אני לוקח את השפיץ העליון יותר של זה, כל מה שיש היום זה מעשה שטן. השפיץ, התמר, מעשה שטן. מה המשמעות של מעשה שטן? אז מה יהיה לפי איך שרואים הסתמר את העתיד? איך הוא יתפתח בעתיד? כל מה שיש במדינת ישראל זה הכל מעשה סרטן אחד גדול. אז מה יהיה? נו, סרטטו את ההיסטוריה העתידית לפי סאטמר. יפה, אבל מה יהיה? בסוף יבנו את בית המקדש גם בברוקלין? אוי ואבוי, שם כבר יש את חבד. סאטמר וחבד זה מלחמות יש ביניהם. אז 770 בשום פנים הם לא יעיזו, נו. יפה, אבל מה זה להביא? היום יש פה מדינה, יש צבא, יש זה. מה יהיה עם מדינת ישראל? מה? זאת אומרת, הכל יחרב. מדינת ישראל תחרב, כי אם מעשה שטן, כי אם מעשה שטן, היא תחרב, ויבוא משיח ויבנה את הכל מההתחלה. זה ככה צריך להיות.
נו, אז לפי זה, כמו שאמרנו, אם כן, אז עשה אחד שלב א', גמר אותו, מת, לא, מה אחרי, מחריב את הכל ומתחיל את הכל משלב א', כדי לעשות את הכל יחד. אז מה אנחנו אומרים? מה יהיה עכשיו? עכשיו, שאלה. בא מישהו... מה שמי? אני רוצה להחריב את הכל. אפשר, אולי... כי הרמב״ם אומר, אם יעמוד מלך, הרי זה בחזקת שהוא משיח. זאת אומרת, הוא לא משיח ודאי. ורק אם הוא ישלים את הכל, הוא יהיה משיח ודאי. עכשיו אני שואל, אם יעמוד מלך, ינצח את הגומות וימות. הרמב״ם לא מתייחס לסיטואציה כזו. הוא כתב, אבל שואל, מה אתה עושה? לא, הוא לא אומר. אם לא יצליח את כל נהרג, ודאי שלא, זה שיפתח עליו תורה. נכון, הוא כאן כותב, נכון, הנה חינם, באמת. לא זה שיפתח עליו תורה. והרב ככל מלכי בית דוד השלמים, הקשרים שמתו. אבל יש כבר, הוא כבר ניצח, הקודם ניצח את האומות שסביביו. אז מה, הוא עכשיו יגיד, טוב, עכשיו אתם תנצחו אותנו, כדי שאחר כך אני אנצח עוד פעם אתכם, שיהיה לי עוד פעם את ביד את ה... זה נשמע הגיוני? אבל אני לא יכול להגיד את זה עוד נוספות, שמישהו כנראה יצטרך לעמוד ויגבר עליו. אבל הרמב״ם מאחל לנו צרות נוספות, אני לא נראה. ואם לא, אז אני אומר, בעצם המשמעות היא, עכשיו אני חוזר לעוד אופציה, לא מלך המשיח, מישהו, סתם איזה כלומניק אחד, שקראו לו, אני יודע, בן גוריון מצידי, ביבי, אשכול, לא משנה מי, יעמוד וינצח את כל האומות של סביביו. אז עכשיו יבוא מלך מבית דוד, ויגיד לו, פוס, סליחה אדוני, אתה אמנם עשית שניצחת את כל האומות של סביביו, וזה, אבל זה לא מלך המשיח, זה מעשה שטן. אז כל מה שעשית צריך להיחרב, ואני אבוא ואנצח מחדש את האומות, כדי להיות משיח, כי אחרת זה לא מלכות בדוד. נו, אז מה, אני צריך לפרק את זה? אם כבר אנחנו מגיעים שגם מלך המשיח יכול להתפתח בשלבים, אז יכול להיות ששלב ראשון אולי יעשה לא על ידי מלך ולא על ידי משיח, אלא יעשה, כמו שאנחנו אומרים היום, על ידי משיח בן יוסף למשל. שאלה, האם אנחנו עומדים במצב שלהחזיר מלכות, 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 לא מלכות בית דוד, ליושנה, הממשלה הראשונה, נכון, זה לא הוגה בתורה ולא זה, אבל ילחם מלחמות השם וניצח כל האומות שסביביו, את זה יש לנו כבר היום. דברים, אי אפשר להכחיש. אנחנו ניצחנו את כל האומות שסביבנו. אין אומה שמעיזה, לא יכולה לפגוע בנו, את המנוול הזה, רצחו אותו, הרגו אותו, ברוך השם, חיסלו אותו שם בעיראק, באיראן, באיראן זה היה, לא או בעיראק, החיסול היה בעיראק. יש לו אותו בעיראק, זה אנחנו ניצחנו את כל האומות שסביבנו. אז לא נחזיר את הכל, ולא נגיד, אבל זה לא המלך, זה לא המשיח, זה לא מבית דוד, זה לא הוגה בתורה, חסר. נשלים את זה, זה יושלם. אבל בוא, על זה נבנה, כלומר, הכל יכול להתפתח בשלבים. כן, אוריאל. שאלה, האם הרב רואה מכל שלושת, כל המהלך של כל הבתים? כן. יש כבר המהלך האחרון ומקבל את חיי ישראל. האם אפשר לומר שהבעיה שלנו היום בעם ישראל, יותר מהחזרה בתשובה, יותר מכל, בעצם כמעט, יותר מכל הבתים, נדרג פה את כל, הבעיה הכי גדולה שלנו זה שעם ישראל לא עולה לארץ, זאת אומרת, יום ישראל לארץ, כל הדברים האלה, א', עם ישראל עלה לארץ, עם ישראל עלה, אנחנו... אז היום יש את הלחצים על ארצות הברית ועל יהודי ארצות הברית, עד שיפול להם האסימון, שגם הם צריכים לבוא לארץ, האנטישמיות הולכת וגואה. השואה היהודית. מה? השואה היהודית גדולה. על ההתבוללות. אנחנו בעצמנו מתבוללים. נכון, אז בסדר, נו, החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. יש לנו פה היום... 7 מיליון יהודים. מתי היו בארץ ישראל 7 מיליון יהודים? מתי בתקופות, בפרה-היסטוריה, לא היו 7 מיליון יהודים? לא, לא היה. זה היום יש ריבוי הכי גדול, אז לא נקרא לזה קיבוץ גלויות. אז צריך לקבץ נדחי ישראל, כמו שאמרנו. הנדחים בברוקלין ובוושינגטון ובפריז ובלונדון. לקבץ הנדחים האלה, כן. טוב, אני אומר, אנחנו רוצים להתקדם. אז, כן. איפה הרב רואה ברמב"ם את ההדרגתיות
הנה, כי הרמה אומר, אם הרי זה מסוים, ואם לא הצליח עד כה, או נהרג, וידוע שאינו זה שהבטיחה עליו תורה, והרק יכול מלכה בדוד השלומים, הקשרים שמתו. זאת אומרת, יש מצב שהוא באמצע כל הפעולות, הוא ימות. באמצע הפעולות, הוא לא יגמור את כל א' ב' ג', אלא בשביל הוא ימות. אז אומר הרמה, הוא מלכה בדוד, הוא לא ה' שהבטיחה עליו התורה. אז מי זה יהיה ה' שהבטיחה עליו התורה? המלך המשיח? שהרמב״ם עומד על דעתו, הבטיחה עליו התורה, משה רבינו. ושב וקיבל עצמך. מי שיסיים את הכל, זה אומר שזה יכול להיות בשלבים. אם עשה והצליח ובנה מקדש מקומו וקיבל את ישראל, כן. וגם אם נהרג בבנות, אין. אם לא הצליח עד כה, אין. אין בנוסח הרגיל. אני קורא לכם ברגיל, ותראו מה זה מדולג פה. הרמב״ם, צילום, כך כל רמב״ם, לא פרנקל. יש רמב״ם לא פרנקל. אנחנו רגילים כבר לפרנקל. אבל רגילים לא. אם עשה והצליח, הוא בנה מקדש מקומו וקיבל את ישראל, הרי זה משיח בוודאי. ויתקן את העולם כולו לעבוד את השם ביחד. חפשו את המשפט הזה ברמב״ם פה. בסוף, בסוף, בסוף. מה? בסוף, בסוף. זאת אומרת, הוא מדלג על הכל. לא מת, לא זה, שום דבר אין ברמב״ם הרגיל, ברמב״ם זה בפרנקל, יש את כל השלמה, שיכול להיות שהמשיח יעשה משהו וימות, ויבוא מישהו אחר וישלים אותו. מה? זה בלי אשמתות, זה אשמתות. מה זה אשמתות? זה לא גרסות אחרות, זה אשמתות הצנזורה. המדפיסים היהודיים, מה זה הצנזורה? המדפיסים היהודיים פחדו. כי הגויים היו באים וסופים להם את הדבטי דפוס. כשהם התפיסו משהו נגד הגויים, היו סופים. אז המדפיסים היהודים היו מסננים דברים ולא היו מדפיסים אותם, מפחד שהגויים יראו שהם התפיסו, אז יסופו להם את הדפוס. אז המדפיסים היהודים היו משמיטים. אז זה הרמב״ם המשמע. יש רמב״ם שלם, רמב״ם בעיקרון, זה דפוס רומי. דפוס רומי, שנת ריש מם. היום אנחנו תפשין... רומי ריש מם, יש לי בבית את הרמב״ם הזה, זה דפוס ראשון של הרמב״ם. ושם יש את רוב התוספות, יש שם. אז פרנקל לוקח משם, היתר זה כבר המדפיסים שפחדו והשמיטו. אז כל זה לא נמצא, ותראו איזה תוספות שיש אצלנו. אם עשה והצליח אחרי זה משיח בוודאי, ואם לא הצליח עד כה, הוא נהרג בידוע, הוא נהרג פסיק, בידוע שאינו זה שהבטיחה עליו תורה, והרי ככל מלכי בית דוד השלים הקשרים שמתו, ולא העמידו הקדוש ברוך הוא לנסות בו רבים, כל זה לא נמצא בדפוס הרגיל, שנאמר מן המשכילים יקשלו לצרוף בהם, ולברר וללבן עד את קץ, כי עת למועד, אף ישוע נוצרי. עכשיו, למה הם השמיטו המדפיסים? כי פה מדבר על ישוע, על אותו האיש, ישוע נוצרי, שדימה שיהיה משיח ונהרג בבית דין, כבר נתנבא בו דניאל, שנאמר, בני פרצי עמך התנסו להם את חזון ונכשלו, וכי יש מכשול גדול מזה, שכל העלמים דיברו שהמשיח גואל ישראל ומושיעם, הוא מקבץ אתכם, הוא מחזק מצוותם, וזה גרם לאבד ישראל בחרב, ולפזר אשר איתם, ולהשפילם, ולהחליף התורה, ולהטות רוב העולם, לעבוד אלוהם מבלדי השם. נו, תחשבו, רק מדפיס אחד שהיה מדפיס את הדבר הזה, מה היו עושים לו? כל נגד הנצרות, משמיץ פה את האלוהים שלהם, אז ברור, כן. אבל מחשבות בורא עולם, אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכינו דרכיו, ולא מחשבותינו מחשבותיו. וכל הדברים האלו של ישוע הנוצרי, ושזה הישמעאלי שעמד אחריו. מי זה הישמעאלי שעמד אחריו? חמד, כן? אינם אלא ליישר דרך למלך המשיח, ולתקן את העולם כולו, לעבוד את השם ביחד. שנאמר כי אז זה הפוך אל העמים, שפה ברורה לקרוא, כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. זאת אומרת, הרמב״ם רואה ברכה גם בנצרות וגם באסלאם. אומר, אחרי הכל הם הביאו לדבר על המשיח בכלל. כן. כן. בעבודה זרה, נצרות היא עבודה זרה. הנצרות היא מאמינה שיש אלוהים שיתגשם בדמות בן אדם. אז מי שדמות בן אדם זה עבודה זרה. הרמב״ם אומר שהנוצרים הם עבודה זרה.
המלכות עבודת כוכבים, אומר שהנוצרים עבודה עבודה זרה. מה? המוסלמים. המוסלמים לא, אבל כי אין להם, הם מאמינים שמוחמד הוא נביא, אבל הוא לא אלוהים. הנוצרים מאמינים שישו הוא האלוהים. הוא אלוהים, אז מה הבדל? פסל או בן אדם, זה אותו דבר. זה לא משנה, זה עבודה זרה בשיתוף, אבל הם אומרים ש... זה הרמב"ם אומר, לא אני. הרמב"ם אומר, לא, זה עבודה זרה, אומר שהנצרות היא עבודה זרה. אז זה מה שהוא אומר, שמאמין באלוהים אחרים. בשביל זה הרמב"ם, הוא גם נרדף באמת. הרמב"ם היה לו כמה דריפות ברמב"ם, אבל בשביל זה הוא הרמב"ם. ממשה עד משה, לא קם כמשה. רק... נזכור שהרמב"ם היה ספרדי גאה, ומה זה, אתה תגיד לי מה לעשות, מוכנס את כולם, אני לא מתחשב באף אחד, אומר את דעותיו ורבים, וזהו, זה רמב"ם, הרמב"ם היה גיבור ענק, גיבור בתורה, גיבור בגבורה, גיבור בכל, היה... זהו, רמב"ם, כן, מה אמרת אברהם? כן, הוא אומר, כל הדברים האלו של ישוע הנוצרים, שזה ישנה את דברו, כן פחד, זה לא אומר אותו. הוא לא אומר, כן, אבל הוא אומר ישוע. טוב, אפשר. זה הישמעאלי, הוא מזלזל, זה הישמעאלי, זה לא, אפילו לא להזכיר את שמו, זה לא בגלל שהוא פוחד להזכיר אותו, כן? אינם אלא ליישר לעבוד, כיצד? כבר נתמלא העולם כולו מדברי המשיח, ומדברי התורה, ומדברי המצוות. הרמב"ם אומר, הרי הנצרות, יש לה את הברית החדשה, אבל יש לה גם את הברית הישנה. אז הבייבל, אז מתוך זה, כל מיני עמים שמעולם לא חלמו ללמוד את הבייבל, לומדים תורה, עוסקים, יודעים קצת מה זה, נו, אפשר לזה, אבל לא משנה, כבר נתמלא העולם מדברי המצוות, ופשטו דברים אלו באיים רחוקים ובעמים רבים הרעילי לב, והם נושאים ונותנים מדברים אלו, ומצוות התורה, אלו אומרים מצוות אלו לא אמת היו, כבר בטלו בזמן הזה, זה מה שהנצרות אומרת, ולא היו נוהגות לדורות, ואלו אומרים דברים נסתרות יש בהם, ואינם כפשוטם, או כבר בא משיח וגילה נסתריהם, שוב לפי הנוצרים, וכשיעמוד המלך המשיח באמת יצליח וירו וינסה, מיד הם כולם חוזרים ויודעים ששקל אחלו אבותיהם ושנביאיהם ואבותיהם יטעו. אז מה מכל זה יש לנו ברמב״ם הרגיל? ויתקן את העולם כולו לעבוד את השם ביחד, שנאמר כי אז הפוך אל עמים, שפה ברורה לקרוא לו משמשים ולעובדו שכם אחד. איפה זה? זה בכלל לא... סוף המזכה הקודמת, כן. אינם אלא ליישר דר למלך המשיח, אז תקן אומרים, לא לעבוד את השם ביחד, אז חתכו זה משפט אחד, הדביקו אותו פה, מחקו מלפני, מחקו אחרי, ביטלו את הכל, וזהו, וכן, אני אומר, יש דבר אבסורדי. אמרתי רמב"ם פרנקל, זה קצת מלאך רע בעל כורחו יענה אמן, כי ברמב"ם, אנחנו קצת מתקרבים, מריחים כבר את השמיטה, תדעו שבמקומות, כולם מתחילים להתכונן כבר לשמיטה, זה עוד שנתיים, אבל הם מתחילים להתכונן. ובשנת השמיטה יש מחלוקת גדולה בשיטת הרמב״ם, מה, לפי הרמב״ם, אם שמיטה בזמן הזה, דאורייתא או דרבנן. ויש כאלה שבאותו זו מופתים מוכרים שהרמב״ם הוא דאורייתא, כי... אבל בגרסה של פרנקל ברמב״ם, מפורש שזה דרבנן בזמן הזה. יש גרסה שנראה אותה בפרק י' בהלכות שמיטה ויובל, קרב, נראה אותה, פשוט כתוב מפורש ברמב"ם, אי אפשר להתווכח. ודאי ששמיטה בזמן הזה דרבנן. עכשיו אני גודל הצחוק, אז בפרק י' זה כתוב מפורש, אבל בפרק ד' ברמב"ם פרנקל יש איזה מפרש נוסף שהוא מכניס, והוא מביא ראייה מהבית יוסף, באבקת רוחל, ובזה שכן שיטת הרמב"ם. קיצור, חביב עליהם, לך חמישה פרקים קדימה, כתוב מפורש, זה דרבנן, מה אתה מתווכח? לא, עוד מנסים להוכיח גם ברמב"ם פרנקל, ששיטת הרמב"ם ששמיטה בזמן הזה דאורייתא. טוב, אז אני רק קצת עושה סדר, כי העולם החרדי לא יכול להגיד ששמיטה בזמן הזה דרבנן, זה לא יכול להיות, כי אז היתר המחירה הוא תקף, וכל היתר של הציונים הנוראים האלה, הוא, כי אם שמיטה דרבנן, אז אפשר לעשות יותר מחירה. בקיצור, מכה לזה, אבל מה לעשות, זה ממש ברמב"ם שלנו, של פרנקל, כתוב במפורש, צריך לראות את איך זה כתוב, פשוט
כן, אז זה רק הצחוק של רמב"ם פרגל, שהוא חייב להודות בעצם בציונות ובכל. אני חוזר רק על הסדר שלנו. מה קורה לנו היום? הרי אנחנו צריכים להשוות עם מה שקורה היום. בפועל, אני אומר, מה קורה היום? אנחנו מאוד מאוד מקדמים עדיין את התהליך מספר א'. עדיין אנחנו בעיצומו של תהליך א', שלב א' בזה. אז לכן גם אין מה לדבר עדיין על בוני המקדש. אפשר ללמוד, אפשר להתאבות, אפשר להתכונן, אפשר להכין תוכניות, אפשר לעשות את הכל. אבל אי אפשר לדעת מדוע, כי מלך המשיח בוני המקדש. וזה מפורש פעמיים, גם בהלכה א' וגם בהלכה ד'. אם עשה והצליח, הוא בנה מקדש במקומו וקיבץ מתחיל ישראל, הרי זה ודאי... מה? הסדר מחייב. זה פעמיים חוזר ברמב"ם, פעמיים חוזר על הסדר הזה. והלכה א' והלכה ד'. זה לא רק מקרי. ודאי שהסדר הזה הוא הסדר הנכון. ואלא מה שיש לנו היום, אנחנו בעיצומו של תהליך מספר א', להשלים את התהליך הזה, זה באמת, מתי יושלם התהליך? כשנעבור מדמוקרטיה למלכות. ואז יושלם בעצם התהליך מספר א', ואז אפשר יהיה להתקדם לבונה מקדש ולשאר הדברים. כן, נועם. זה עוד חזון למועד. בעזרת השם, אתה שואל על הלל זכרונו לברכה, הוא יקום. אבל זה יש עוד הרבה זמן. אחרי, זה בפרק י"ב. הרמב״ם אומר, לא כאן, זה בפרק י"ב. אפשר לקרוא הלכה א' בפרק י"ב. תפור עוד להלכה א' בפרק י"ב. אל יעלה על הדעת שבימות המשיח יבטל דבר ממנהגו של עולם. או יש שם חידוש במעשה בראשית, אלא עולם כמנהגו הולך, וזה שנאמר בישעיהו וגר זאב עם כבש, זה נמר עם גדי ירבץ, נו, זה עולם כמנהגו נוהג, גר זאב עם כבש וכולי, משל וחידה, עניין הדבר שהוא ישראל יושבים לבטח עם רשעי העולם המשונים כזאב ונמר, שנאמר זאב הרבות ישדדם ונמר שוקד על הריהם, ויחזרו כולם לדעת האמת, ולא יגזלו ולא ישחיתו, אלא יאכלו דבר מותר בנחת כישראל, שנאמר, ואריה, כבקר יאכל תבן, אז מי זה מסמן את האריות, אומר הרמב״ם? האריות זה אומות העולם, הגויים. אז אם כתוב, אריה, כבקר יאכל תבן, זאת אומרת שגם אומות העולם יאכלו דברים המותרים. זאת אומרת, כושרות יצטרכו לעשות השגחה גם אצל כל הגויים. במלונות של הגויים היא השגחת כושרות. חברים, זה פרנסה לכל החיים. כל בחורי ישיבה של אילון מורה התגייסו, ויתנו השגחות בכל מקום בעולם, כן? וכן כל כך יוצא באלו הדברים הכתובים בעניין המשיח, משלים הם. ובימות המלך המשיח יבדל הכל, לאיזה דבר היה משל ומה העניין רמוז בהם? הרעבד חולק ואומר, על יעלה הדעת, אמר אברהם ועלו בתורה, והשבטי חיה רעה מן הארץ. ומה זה והשבטי חיה רעה מן הארץ? הרמב"ם אומר, אומות העולם לא יתקפו את ישראל, אבל כתוב, והשבטי חיה רעה מן הארץ. אז מה הרמב"ם? יותר מאוחר. אמרו חכמים עוד פעם בהלכה ב', אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. אומר הרמב״ם, יראה מפשוטם של דברי נביאים, נרוץ קצת על הרמב״ם פה, שבתחילת ימות המשיח תהיה מלחמת גוג ומגוג, ושקודם מלחמת גוג ומגוג יעמוד נביא ליישר ישראל ולהכין ליבם, שנאמר, הנה אנוכי שואל לכם את אליה הנביא, ואינו בא לא לטמא ולא לטהר, לא לטמא הטהור ולא לטהר הטמא ולא לפסול אנשים שבחזקת רשות ולא להכשיר משהוחזקו פסולים. זה הכל משנה בסוף עדויות, כן. אלא לשום שלום בעולם שנאמר ושיל לבבות על בנים. ויש מן החכמים שאומרים שקודם מי אתה משיח יבוא אליהו. וכל אלו הדברים וכיוצא בהם לא ידע אדם האחיו עד שיהיו. לא ידע אדם האחיו עד שיהיו. וכאן הרמב״ם מדבר רק על השלב של ימות המשיח. ולא יתעסק ולא יהיה זה ולחשב הקיצים. אחר כך הרמב״ם פה בכלל לא מדבר על תחיית המתים. כי הרמב״ם אומר תחיית המתים זה לעתיד לבוא. האם הרמב״ם מאמין? זה אחד משלושה עשר. אם קרה אמונה של הרמב״ם. אז ודאי שהוא זה. אבל זה הרמב״ם בכלל הוא מכניס פה תחיית המתים. תחילת המתים, הוא מעריך במורה נבוכים, הוא מדבר על זה,
הרבה מה יהיה בתחיית המתים, איך זה יהיה ומה הפירוש, אבל בהלכות הוא לא מביא בכלל, כי הוא מדבר על העולם שלנו ולא על עולמות אחרים. בתחיית המתים זה בעצם עולם אחר, לעבור לעולם אחר. ובזאת השם, נזכה לתחייה בקרוב, נזכה לזה. טוב. זה רב להיות אחרי שלושת השלבים? הרבה אחרי, שלושת השלבים זה רק המשיח. בזמן המשיח עולם כמנהגו נוהג. זאת אומרת, יהיה לנו, מה יהיה? אנחנו מצפים למדינה, מדינת הלכה, כן. בצלאל סמוטריץ' מפורש, מדינת הלכה. עם מלך, לא עם דמוקרטיה, עם מלך. שהחזיר מלכות דוד ובנה מקדש. וכל ישראל מקובצים פה, כל ישראל, יבוא מי שיתקבץ, מי שנטמע, נטמע, נעלם, ואז יבוא, יש כמה שותפים, אז יש מלך המשיח, יש הקמת נביא, אומר הרמב״ם, יש ביאת אליהו, אליהו מה יעשה? בדברי חכמים יש גם משה רבנו, חזרת תורה לידי משה רבנו, גם משה רבנו יבוא עם מלך המשיח, אבל זה עוד פעם שלבים מאוחרים יותר, ותארו לעצמכם שבא... יבוא משה רבינו, אמרתי, יש כאלה שמאמינים שהרבי שליטה חי וקיים. אז אני מעדיף להאמין שמשה רבינו חי וקיים. ולהגיד, יבוא, יקום משה רבינו, אז מה אם הוא נפטר לפני כמה אלפי שנים? ולא ידע יש את קבורתו עד היום הזה. אז הוא יבוא, אולי יבוא גם עם הרבי שליטה, למה לא אכפת לי שיבואו שניהם? אין לי בעיה. יבואו שניהם, ואז משה רבינו, אליהו הנביא, זה הרבי, בטח, צורף, זה פשיטה, וזה, למה זה מגוחך? כי אם אתה כבר אומר שמי שנפטר חי, אז לך לדוד המלך, לך למשה רבינו, לך ל... בסדר, היו עוד דורות, אז למה רק מהדור האחרון, מי שנפטר הוא עדיין חי? אז יש עוד, יש עוד דורות שחיים וקיימים, אז מה זה? טוב, לכן זה מצחיק קצת, האמונה הזאת. תלך, ותגיד, משה רבינו יבוא, הוא באמת, בזמן השיער יבוא, משיח בן דוד, עם אליהו, עם נביא, ועם משה רבינו. זה כל הפונקציות שנזכרות בדברי חז"ל. בעזרת השם בקרוב ימינו.